אחד הלקוחות המובילים אצלנו, הגדולים שאנחנו מחזיקים, הוא בעצם, הוא מתפעל לקוחות מאוד מאוד חשובים, ושדורשים ממנו המון בצד של הבטחת מידע. וזו חברה מתוקצבת, ולא פעם ולא פעמיים הם היו צריכים או להתפשר, או להוציא מעבר רק בשביל לעמוד בתקנים ולעמוד בהתחייבויות על מול הלקוחות. כאשר אנחנו הגענו אליהם, הראינו להם איך אפשר לתת את המענה עם המוצרים שאנחנו מביאים, לקבל שירות מנוהל לאורך תקופה ועמידה ביעדים של ההתחייבויות של הלקוחות שלהם, וגם הגמישות של, כמו שירותי ענן. אם אני בא ולוקח מוצר מסוים ורוכש אותו לאותו חודש, חודש הבא הוא לא רלוונטי, אני מוריד אותו. אצלנו יש את הגמישות הזו מכיוון שאין התחייבות. זאת אומרת, אם לקחתי הגנה על 100 עובדים וירדתי ל-90 עובדים, אין בעיה. חודש הבא מחייב אותך 10 פחות. גדלת ב-20, אני עולה ויורד לפי הצורך של הלקוחות והגמישות שאנחנו נותנים בשירות מנוהל.